מה יש לך? רובי נלחם, אתה נוסע לי במכונית. לא, אני רציתי לצאת מהחניה. הוא לא מבין שאין דליברי, אה? אין, נכנסת למשאית, הנהג מוריד את הסחורה, לא מבין למה הכל נופל עליו. משה בורח עם כל הסחורה שלך. יואו, איזה אפס אני, איזה אפס אני, יואו. מה יש לך? רובי נהג איזה שלוש. Your six is clear. Preparation is done. Now you deploy to the war zone. Billy, נשק טוב, רובן, אני לוקח אגוסט. אגוסט, אין טוב. יש מאחורינו מלך. תקשיבו, המלך מאחורינו. תנו לי, זה נשק טוב. הוא קפץ המלך, הבן זונה הזה. עוד. לא, אני ראיתי אותו עוד. המלך סיים, המלך סיים. הנה הוא, הוא מסתכל עלינו. הוא שם איפה שסימנת והוא מסתכל עלינו. אני לא יכול, נלחם מגנים. אני בוא אליי, אני בא אליך, אני בא אליך, בוא. בוא אליי. תקשיבו מה נעשה, בוא נלך פה שמאלה ליד הזה, בסדר? הלו, ירד, ירד. סימנתי מאחורי הסלע. רגע, ראיתי אותו. ברגע שהוא פותח את הראש, אני מוריד לו את הראש. הוא שבור מגן, אבל אני מאמין שהוא כבר שם על עצמו קצת. איזה זין, הנשק שלי מאחורה. שיט. בוא אליי, כנסו פנימה. לא, אני לא מאמין, מלמעלה, זה בן זונה. רגע, הוא קופץ, כאילו של המשחק. יאללה, זזנו. נלך פה שמאלה. פס, איך אני נופל, יואו, אני משגע. שיט, זה משחק פסיכי, אחי. זה יכול להיות שלנו, חבר'ה, באמת, זה יכול להיות שלנו. איפה אין לכם כסף? יש לך כסף. מה, יש לי. כל טוב, לא צריך להודות, אחי. בואו, בוא. רגע, זה ערוץ. תעזור להם. פאק, פרזיז'נר סטרייק. אני מחפה, אין. תעזור להם. זהו, מת. יואו. לא, פאק. טוב, לפחות הורדתי אחד מהם, הוא סמק. הנה, רובין, ראית בשמאל? כן. טוב, ימין, בחומה, בקצה שלה, כן. בית שזונה. שרוק. בדאון. דאון, איזה יופי, יואו, רובין. שרוק, בדאון. יואו, תמקום בחרות האלה. Gas is inbound. Marking new safe zone. Down. Moving. Down. Delano. Fair. What's that? Cool. Gas is moving. No.
מולך מולך רובין מולך מולך שמאל שמאל מולך שמאל מולך מול אינו כן כן אתה לא רואה את השוחר אני מול שלוש הנה הנה מה זה? לא כמעט זה מת בגלל זה הנה אני לא נכון רובין זה שתי מכונים Gas moving, get to the new safe zone. Got gas moving in. One, one, one. No, wait, no, two. Two. Mistyle. Oh, one from Mistyle. Where's the nishik? No, no, no. We got iPhone. Good boss. Ezel. Wow, Ezel. 10, 20, 23 kill ביחד. What's up? Contact, contact. יש לי שתיים. אזון, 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 חבר'ה. מה אומר? מאיזה צד? מאיזה צד מתקדמים? פשוט מתקדמים קדימה ובוא נגיע ל... למטה אבל? כן, טיפה למטה. לרדת למטה. טיפה למטה. וואי, זה ממש למטה. אבל אני רוצה קודם לסקל לצד ימין שלא יבואו לנו מישהו בעבדה מימין. יו, אני ממש חשוף פה. הנה, לא משנה. כן. בנאגה בשמאל, בנאגה בשמאל, בנאגה בשמאל טים וייפ היה פה כזה, היה פה כזה אוקיי, הולדון, קנסל דאט איפה? אני לא רואה את הסימון שלך אני רואה את זה טים וייפ עוד שלושה, עוד שני אנשים זה הבחורים ממקודם יכול להיות, כן 100% לא, 100% UAV למישהו נשאר? כן קסמק טוב, אני אומר, אני עולה למעלה אין הרבה ברירה הם בטוח מהצד השני לדעתי קוסמק, אני לא רואה אותם אין פה בונקר או משהו מתחת, נכון? לא, לא. אני הולך טיפה מסביב. אם אני מצא... איתך? לא, לא, אתה לא מת כי אני איתך. הנה! יש! לא מאמין. זאת הפעם הראשונה שלי בחיים. ברגע שאני קיבלתי את המחשב זה הייתה פעם ראשונה שלי שאני ניצחתי לא! לא עשיתי יציאה! שוב? יאללה, יאללה, חבל היית שוב? כן, פאק את זה אני אומרת אבל ליסמין ברור להגיד את זה למשה זה סתם לעצבן אותו, זה לא יעזור בכלום